ואתה דבר אל בני ישראל לאמור, אך את שבתותיי תשמורו, כי אותי בני וביניכם לדורותיכם, כי אני אדוני מקדישכם. במסכת שבת דף יוד, אמר רבא בר מחסיה, אמר רב חמא בר גוריה, אמר רב, הנותן מתנה לחברו צריך להודיעו, שנאמר לדעת כי אני אדוני מקדישכם. ופה רואים שהנותן מתנה לחברו צריך להודיעו, שנאמר לדעת כי אני אדוני מקדישכם. תניא נמי אחי, אמר הקדוש ברוך הוא למשה, מתנה טובה יש לי בבית גנזי, בשבת שמה, ואני מבקש לתנה לישראל, לך מודיעם. אומרת הגמרא, איני, ואמר רב חמא ברבי חנינא, הנותן מתנה לחברו, אין צריך להודיעו. לא קשיא. אבי מילתא דעבידא ליגלויה, ואבי מילתא דלא עבידא ליגלויה. לא קשה. בדבר שעשוי להתגלות, אז לא צריך להודיע. אבל בדבר שלא עשוי להתגלות, צריך להודיע. באה שבת דעבידא ליגלויה, והרי שבת היא עשויה להתגלות, שהם קיבלו את המתנה הזאת שבת. זה דבר גלוי לכל שקיבלו שבת. לא היה להם שבת, קיבלו שבת. אז לכאורה לא צריך להודיע, כי זה דבר שעשוי להתגלות. אומרת הגמרא, מתן שכרה לא עביד ליגלויה. הוא מפרש רש"י, והוא הודיעם על ידי משה בעל פה שכרה. אז הקדוש ברוך הוא ביקש משה רבנו שיגלה לו את השכר, יגלה לעם ישראל את השכר שלו. ואפשר לומר כי בפסוק עצמו יש את השכר, שכתוב לדעת כי אני אדוני מקדישכם, כי קדושת השבת מקדשת את האדם, וזהו השכר שמקבלים בעד שמירת השבת, שזוכים לקדושה. אז הנותן מתנה לחברו צריך להודיעו, וגם אם זה דבר שהוא עתיד להתפרסם, להגיד לו את שכרו. סיפרנו בהרצאות בעבר דוגמה לזה, שבא עני לאדם רב חשוב, ולא היה צריך להסביר כלום. כשהוא ראה את העני הוא הבין בדיוק מה הוא צריך, אבל הוא חיפש בכיסה ולא מצא מטבעות, ולהשיב אותו רקם הוא לא רצה. אז הוא הלך חיפש בין התכשיטים של אשתו, בתוך הגנזים שלה, איפה שהיא גונזת שם את התכשיטים, ולקח טבעת אחת ונתן לו את הטבעת. אין לו כסף, נתן לו טבעת. ואני שמח והלך לדרכו. אשתו הגיעה בחזרה של הרב, והיא באה לחלוץ את כל התכשיטים שיש לה ביד לשים בבית הגנזים, והנה היא רואה שחסרה לה טבעת, והיא התחילה לצעוק, גנבים, גנבים, גנבו לי. שאל אותה, על מה את צועקת? היא אמרה, אין, היה פה טבעת לפני שהלכתי, והיא איננה. אמר לה, לא, היה פה עני, לא היה לי מה לתת לו, נתתי לו טבעת. אתה יודע כמה זה שווה, זה 24, בפפם, בפפם. אמר לה, טוב, רץ אחרי העני. רץ, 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 רץ. העני רואה שהוא רודף אחריו, תחיל לברוח. נהיה מרדף. בסוף, מתנשם הרב, תפס אותו, תפס אותו, אמר לו, עמוד רגע, עמוד רגע.
אני אומר, אתה נתת לי את הזה, אמרתי, בסדר, לא אמרתי לך כלום, רק רציתי להודיע לך, שתדע שהטבעת הזאת נשארה 24 כך וכך, שלא תבזבז אותה, שלא תמכור אותה בזול, שתדע את הערך של הטבעת. ככה אמר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, לך והודיעם שכרה של השבת, שלא יבזבזו אותה בשש בש, בכדורגל, בשטויות, באבלים. הערך שלה הוא גדול מאוד, כי אני השם מקדישכם, זה מתנה שהייתה גנוזה בבית גנזי. הקדוש ברוך הוא עולם ומלואו, זה כלום. כל העולמות שלו. בתוך כל העולמות יש לו בית גנזים, בית גנזים. נו, מה יכול להיות בית גנזים של מלך מלכי המלכים? והיא גנוזה בבית גנזה, עוד בתוך הבית גנזים היא גנוזה. המתנה הזאת שהוא רוצה לתנה לישראל. לך ועודי עם, ערכה של השבת. אנשים במקום לקחת המתנה הגדולה הזאת, ולהרוויח ממנה, מפסידים הכל בחמנה מצווה. מכל מקום, בני ישראל אמרו, אל אלוהיך ישראל, אשר העלוך מארץ מצרים. צריך להבין, וכי אפשר לומר שכל כך נתפשו בני ישראל שאומרו על העגל שהוא הוציא אותם מארץ מצרים? הרי מה עשו את העגל עכשיו? ואיך הם אומרים מה שהוציאו לך מארץ מצרים? אל אלוהיך אשר הוציאו לך מארץ מצרים? אפשר להגיד דבר כזה? אז תעיינו ברמב"ן ואבן עזרא מה שלמדנו אתמול. אבל אפשר לומר, כי חכמים זיכרונם לברכה אומרים, ביקומו לצחק, זו עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים. כמו שכתוב על ישמעאל שהיה מצחק, גם כן, עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים. ויקומו לצחק. ולא עבדו עבודה זרה, אלא כדי להתיר להם עריות ללכת אחרי תאוותם. מרגע שאתה עובד עבודה זרה, אתה מופקר לכל. אז אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה. זה כמו אחד שאומר, אני כופר. אז אם הוא אמר את המילה, אני כופר, אז כאילו מותר לו לחל שבת, מותר לו לאכול נבלות וטרפות, מותר לו הכל, כאילו, הוא אומר מילה, אני כופר, הוא חושב שהוא השתחרר. ולכן אמרו, אין לאלוהיך ישראל. מה פירוש? הם אמרו, אין לאלוהיך ישראל, זה רצון הקדוש ברוך הוא. לא כמשה שאמר להם בשם השם, בהוציאך את העם ממצרים, תעבדון את האלוהים על ההר הזה. משה הודיע להם, בשביל מה אנחנו יוצאים ממצרים? בשביל לעבוד את השם, זה הכל. לא מקבלים פה חירות, שחרור, לצאת מעבדות, ויאללה נעשה מה שאנחנו רוצים. נלך לעבוד, עזוב אותי בישיבה, אני אין לי כוח בשביל זה, אני רואה בשביל זה, לא מתאים לי, אני מתאים לי לעבוד. אומר לו, בהוציאך את העם ממצרים, כל המטרה, תעבדון את האלוהים על הער הזה. עם ישראל אמרו, לא, זה לא הכוונה. זה לא הכוונה שהשם רוצה שנחסום את התאוות, אלא ההפך. הקדוש ברוך הוא רוצה שנענה. לא עבדו ישראל עבודה זרה, אלא בשביל להתיר להם עריות. איך אמרו לי אנשים טיפשים? בשביל מה הקדוש ברוך הוא ברא אנשים יפות? לא בשביל שנסתכל עליהם. על אותו משקל, בשביל מה הקדוש ברוך הוא נתן לעשיר כסף? לא בשביל נגנום ממנו. בשביל מה נתן זה וזה?
והם אמרו רצון הקדוש ברוך הוא שנרדוף אחרי התאוות. ובשביל המטרה הזאת הוא הוציא אותנו ממצרים, שנהיה חופשים לעשות מה שאנחנו רוצים, ולא להיות תחת שלטון אחרים שמונעים אותנו מללכת אחרי התאוות. כי מישהו בעל תאווה או בעל מידות או בעל מידות רעות חושב שגם הקדוש ברוך הוא מסכים עמו. אתם שומעים? אדם בעל תאוות מאמין שהקדוש ברוך הוא מסכים איתו. זה בסדר, זה בסדר, זה לא נורא, בסדר. כמו שאמר דוד, דימית היות אהיה כמוך. הפסוק המלא, אלה עשית והחרשתי. דימית היות אהיה כמוך, הוכיחך והערכה לעיניך. הקדוש ברוך הוא אומר, אתה חושב דימית היות יהיה כמוך, אתה חושב שאני מסכים עם כל הדברים הרעים שלך? מאיפה אתה חושב שאני מסכים עם כל הדברים הרעים שלך? איך עולה בדעתך שאני יהיה כמוך? שאני מסכים למה שאתה עושה? איך אתה הגעת לזה דימית? איך הדמיון שלך אומר שאני יהיה כמוך? אלא מה הבעיה? אלה עשית והחרשתי. בגלל שאני מחריש ולא מעניש אותך על המקום, אז אתה מדמה שאני מסכים, כי הנה הוא לא עושה לי כלום, הנה אני מחלל שבת, לא קורא לי כלום, הנה אני עושה זה, לא קורא לי כלום, רואה אתם בלוויזיה, לא קורא לי כלום, הנה זה, לא קורא לי כלום. אומר הקדוש ברוך הוא, הוכיחך והערכה לעיניך, חכה עוד אני אפתח לך את הכל מול הפרצוף, אחד לאחד אתה תשלם. אני לא רודף אחרי בן אדם על המקום להעניש אותו, אחרת לא תהיה בחירה. אם כל רגע שאתה אומר עבירה יקבל עונש על המקום, לא יזוז. אז לא יהיה לו בחירה. אבל מזה שחירשתי, אז אתה חושב שאני אהיה כמוך. וכמו שאמר המסילת ישרים, מפני שליבו נגוע קצת מן התאווה, על כן תמשכהו להקל לו. כיוון שהאדם הוא רוצה למלא את אהבתו, אז התאווה מושכת אותו להקל לו, לומר לו שזה בסדר, הקדוש ברוך הוא לא כמו שמציירים אותו, הוא מבין אותי, הוא מבין אותי, הוא יודע מה, אני בן אדם חלש, אני יש לי צררה, מה? ביסוד היסודות של האדם, לטהר ליבו מן התאוות והמידות הרעות, כי מי שלא מטהר את ליבו, אי אפשר לו בשום אופן לעבוד את השם. אז זה לא יאומן כי יסופר. כשאמרו, אלה אלוהיך ישראל אשר הוציאו לך מארץ מצרים, מה הכוונה? שאפשר לעבוד גם עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים. אלה אלוהיך ישראל שצריכם ישראל, אלה, ככה כמו שאנחנו עושים עכשיו, זה שהוציא אותנו, מי שהוציא אותנו מצרים הוא רוצה בדברים האלה, ולא שיסגרו אותנו, יחנקו אותנו, ואסור, אסור, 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 ככה הוא רוצה. שמעתם דבר כזה? שמי שיש לו משיכה לתאווה, הוא מקל לעצמו. דימית. היות אהיה כמוך, מי הבבאי מה מחכה לך? שמעתי דבר טוב מכבוד הרב. הרב הצדיק, רבי משה רוזנשטיין, זכר צדיק לברכה, משגיע עד ישיבת לומשה. חכמים זכרונם לברכה אומרים, ולא תטורו אחרי לבבכם זו מינות. כפירה, בהקשה, על מינות היה צורך לכתוב לא תטורו אחרי ראשיכם, כופר זה בראש,
אין לו שכל, כופר. היה צריך להגיד ולא תטורו אחרי ראשיכם. אלא אם הלב לא יהיה נגוע מן התאוות, בוודאי שיקיר את הבורא עולם. כי מי שיש לו לו רק מעט דעת, צריך בזה להכיר את בוראו ולראו מלפניו. אלא באמת לא תטורו זה אחרי לבבכם, שם נמצאת אמינות. למה האמינות שם? כי מתחילה מהתאווה. וכיוון שהתאווה לוחצת ודוחקת אותו, הוא רוצה לעשות אותה, אבל השכל אומר לו שאסור, יש אלוקים. אז הוא בא לידי כפירה, לומר אין אלוקים. אם אין אלוקים, אז אני משוחרר. למה לי להגיד שיש אלוקים? אין אלוקים, יש לי הוכחה, אין לי הוכחה. אז הוא. עד שתוכיח לי. אם תוכיח לי, אז אני... בא אליי השבוע בן אדם. ואמר לי, תשמע, אם תוכיח לי שיש אלוקים, וזה וזה, אני פשוט לא יודע שיש אלוקים. מגיל 13 עזבתי את הישיבה, ואני לא יודע שיש אלוקים, אז אני לא עושה כלום, מה אני אעשה? סתם, אני לא יודע, לא יודע. שבתי איתו חצי שעה, הסברתי לו בדיוק, הבין שיש אלוקים. אמר לי, טוב, בלי נדר, בשביל הכבוד שלך, אני אשמור שבת שתיים. לא עכשיו, עוד חודש, חודשיים, שיהיה לי ככה זה. אז כבר יש אלוקים. למה אתה לא זה? כי את האלוקים אתה סילקת ואמרת שיש ספק בגלל שאתה מתאווה לעשות מה שאתה רוצה, כי איך אתה עושה? הוא אמר לי שבאבן של אבא שלו, אז הוא רק חודש על הכיפה, אחרי זה הוריד אותו. הוא אומר, למה? אני לפעמים מקלל. אז מה, אני אקלל עם כיפה? הוא אומר, אני מוריד את הכיפה, מקלל, מעזיר את הכיפה, אבל אני לא יכול ככה כל השנה לעשות ככה, אז אני אחרי חודש הורד אותו. אז יש לו תאווה לדברים מסוימים, אז הוא מתיר לעצמו. אז לא תטורו אחרי לבבכם, זה מינות, זה מתחיל מהלב. כשיש תאוות, מסלקים את הקדוש ברוך הוא. למה? כי הוא מפריע. או שאומרים שהוא מסכים. הוא לא עד כדי כך חרדי. הוא לא חרדי. כאילו הוא חילוני כזה. כן. אתם מבינים דבר כזה? עד איפה יכול להגיע בן אדם? העיקר הוא שהתאוות של האדם מטעות אותו שלא יאמין שיש בורא עולם, או אפילו אם הוא מאמין בבורא עולם, הוא טועה שהקדוש ברוך הוא מסכים עמו לכל מעשה ורעים. כמו שאמרו חכמים, עושים מעשה זמרי ומבקשים שכר כפנחס. שמעתם דבר כזה? עושה מעשה זמרי עריות בפרסיה, רוצה שכר של פנחס שהוא קנה עם קנה לשם. כל כך יכול האדם לטעות אם הוא לא מטהר את ליבו. וכן הוא בא במדרש רבה. תשמעו דבר מדהים. המן הרשע הציע לפני אחשוורוש וחכמיו להרוג את כל היהודים. והם פחדו מהקדוש ברוך הוא. ולא רצו בשום אופן להסכים. המן משכנע, הם לא מוכנים. להרוג את כל היהודים. לא, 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 יש הקדוש ברוך הוא, אנחנו לא. מה ענה להם המן הרשע? אמר, אל תפחדו ממנו, הוא כבר הזכין. הוא כבר זוגן. תכף הסכימו כולם להרוג את היהודים. קשה להבין מה שייך זקנה אצל הקדוש ברוך הוא. מה שייך זקנה? הלא, לא גוף, אז מה שייך זקן? ומי שיש לו מוח בקודקודו, הלא מבין שזה שטות והבל. מה זה החרטה הזאת? בכל זאת, כל החכמים קיבלו את דבריו. למה? כי הם היו רוצחים בטבעם, הם באמת רצו לרצוח את היהודים. אבל היה להם פחד מה הקדוש ברוך הוא. אבל ברגע שהוא פיתה אותם במילה, נתן להם איזה שחרור כזה, אמר להם הוא זקן,
הוא לא יכול כבר ללחם, אין לו כוח ואין לו זה, הוא כבר זקן. זה היה מספיק בשביל שהתאווה תצא החוצה ויגידו יאללה להרוג את היהודים. זה מה שאמרנו, כי מי שלבו נגוע מן התאווה, יכול להתיר לעצמו לעשות את הדברים הכי גרועים בעולם, ולחשוב שגם הקדוש ברוך הוא מסכים עמו. תחשבו, אם עברתם פעם איזו עבירה, אם לא אמרתם לעצמכם שזה לא נורא, ובטח הקדוש ברוך הוא מבין אותי. זה בדיוק מה שאנחנו מדברים. זה כמו הרוצחים של החשברוש. יש הקדוש ברוך הוא, אבל אם יש להם איזה מילה כזאת, שיהיה בסדר, זה כבר זקן, הוא ככה, איזה חרטה לתלות בה, זה מספיק לשחרר את הכל. אין לאלוהיך ישראל. אלוקים רוצה שאנחנו נעבוד עבודה זרה, גילוי הרוב שוח דמים. שמעתם דבר כזה? כמה תאווה מסמת את העיניים שאתה יכול להגיד, ההפך לגמור. אז אם כן, מה ראינו? אם כן, מה ראינו? ראינו שימח שמם וזכרם הגרמנים. והצורר הגדול שעמד בראשם, הוא כיבד את התורה. אומרים שהוא אמר שהוא מקבל את עשרת הדיברות. אבל בעשרת הדיברות כתוב לא תרצח. מה אתה עושה אם לא תרצח? אומר, התורה אסרה לא תרצח אדם, אבל ישראל הם לא אדם. אז אם הם לא אדם, אז אפשר לרצוח, זה לא נקרא, זה כמו חוקי הג'ונגל. מה? אריה לא יכול לטרוף זברה? אז הם קראו לעצמם הגזע הארי. אז ממילא אריה יכול לטרוף את כולם. חוק הג'ונגל. אדם יכול להיות היטלר, ימח שמו וזכרו, עם תירוץ קטן. הוא זקן. הוא רוצה שאנחנו נעבור על עריות. תירוץ הפוך מהשכל, מההיגיון. יהודים זה לא אדם. מה זה? בעל חי. אין בעיה, תמציא חרטה וסע. תגנוב ותגיד זה הפקר. זה הבן אדם. לכן הקדוש ברוך הוא אמר, מתנה גנוזה לי בבית גנזי ושבת שמה. לך ועוד יעם. לך ועוד יעם מתן שכרה של השבת. טיפשים. הולכים לים, לבריכה, לכדורגל, טלוויזיה. אומרים, מה, אני כל שבוע עובד. בא השבת, סוף סוף אני יכול ללכת ליהנות. מה אתה חושב שהקדוש ברוך הוא רוצה לסגור אותי? הוא בטח רוצה שאני יענה, לא? הוא הולך מחלל את השבת בשם השם. וכאילו הוא מסכים איתו. דימית היות יהיה כמוך, הוכיחך וערך לפניך. אף אחד לא ימנת מן הדין עם כל החרטות שלו. אז לכן, הקדוש ברוך הוא דעת ישראל, ואתה דבר אל בני ישראל לאמור, אך את שבתותי תשמורו, כי אותי ביני וביניכם לדורותיכם, כי אני אדוני מקדישכם. והקדוש ברוך הוא נותן לנו שכר בעד שמירת השבת שזוכים לקדושה. ברוך אלוהינו שהבדילנו מן התועים ונתן לנו תורת אמת, וחיי עולם נטע בתוכנו. אמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצון אלוהים כל שלום.